זה עוד יום שישי, נושם את האוויר, האור והצל משחקים שוב תופסת. לפני כשנתיים יזמה קים ישראל בשיתוף אקים לאפוטרופסות והביטוח הלאומי את תוכנית נעים בקהילה. התוכנית מאפשרת לאנשים עם מוגבלות שכלית התפתחותית לצאת ולגלות עולם. ששורט לי את הלב, מתגנב יום יפה היום, נכון מאיר? כן. איזה כיף שאנחנו יוצאים עכשיו. אל אותו שיר ישן שעובר אצלנו במשך דורות, מתנות קטנות. אקים כארגון ממוקד אדם מאמינה בכך שכל אדם עם מוגבלות שכלית צריכה להיות לו האפשרות, ובוודאי האפשרות לממש את זכותו לשיפור איכות חייו ורווחתו. חייכי. כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיהיה, מה עוד אפשר כבר לבקש. כשהגעתי לתפקיד הזה, שמתי לעצמי למטרה לעשות הכל כדי לקדם את הפרויקט, את התוכנית הזאת, ולנסות ולהכניס כמה שיותר אנשים לתוך התוכנית על מנת שבעצם אני אוכל לשפר ולו במעט את איכות החיים שלהם. זוחלות מהחלום ושום שערה כבר לא תסתיר פה את השקט, מתנות קטנות מישהו שלח לי, מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה, מתנות קטנות מישהו שלח לי, מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש. אחד הדיירים שיש לו תופעות של אי שקט, מספרים לי שבזמן האחרון אי שקט פוחת. איך שהוא רואה שמסדרים את התיק בבוקר, הוא מתחיל לחייך ולצפות ולחכות. אני מאמינה שעצם היציאה החוצה והעובדה שהם קצת נחשפים למשהו אחר, זה דבר שמרגיע, איזשהו עניין, גירוי אחר. והריח הזה ששורט לי את הלב, מתגנב ופותח דלתות אל אושר קטן, אל אותו שיר ישן. יפה עליזה! שעובר אצלנו במשך. פרויקט מועיל ביותר. דיירים סיעודיים התחילו לצאת החוצה לקניון, לאגם ירוחם. הם יושבים ומחכים ליציאות הבאות. רסיסים של כוונה. יש לך אוטו? האנשים פה, הדיירים שיוצאים איתם, מאוד מאוד מחכים לרגע הזה שהם יבואו לקחת אותם, וחוזרים מאושרים. כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה בזכות פרשנות מקלה שנתנו לחוק, אפשרנו לעשרות מוגבלים קשים בניידות לצאת מהמעונות, לבלות ביחד, לראות קצת את הים, קצת את הקניון, לאכול גלידה, ואנחנו מקווים שרק נמשיך לעשות דברים טובים ביחד, כי אין לי ספק שזה מאוד משמעותי לחיים שלהם. כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש. זה עוד יום שישי, מרפסת ועיתון, השמש כמו הדאגות לאט נמחקת, מנגינות פשוטות זוחלות מהחלום, ושום שערה כבר לא תסתיר פה את השקט, מתנות קטנות מישהו שלח לי, מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה, מתנות קטנות מישהו שלח לי, מתנות קטנות, רסיסים של